אז מה קורה חברים? היום אפיק פליי בעוד סרטון אדיר והיום בסרטון של היום אנחנו עומדים לפוצץ גם את המיינקראפט כולו וגם את המחשב שלנו. כן, אז תהיו מוכנים לסרטון הכי בום טראח שתראו אי פעם ביוטיוב, ואם אתם לא רוצים לפספס עוד סרטונים עם הרמה הכי מטורפת שיש, אז כמובן תירשמו לערוץ שלנו ויאללה. טוב, אז אני אקח את הפצצה הראשונה. בואו נתחיל. ואני אקח את הפצצה הראשונה בינתיים. בוא נתרחק. מוכנים. נראה כמו משהו שעומד לעשות מסיבה של פיצוצים. אוקיי. אוקיי. אומייגאד. גדול. רגע, למה אני לא חזות? מה? אני יושב. מה? רגע, לא, רגע, לא הבנתי. כן. לא הבנתי מה... עוד פעם? אפשר עוד פעם את הפצצה המוזרה הזו? עוד פעם? מי שלא הבין זה פצצת דיסקו. יאללה, פצצה מוזרה מאוד של דיסקו. מצאתי באג. לא יודע אם שומעים את המוזיקה. יופי. הפצצה הבאה היא איצי, שזה פצצה שנראית כמו... מה זה רמות, כן? לא יודע אם אמרתי לכם. רגע, יש לנו רמה של טינטים רגילים, וזה לסוף הסרטון. סוף הסרטון, טינטים הכי מסוכנים שיש במשחק, אז... נראה לי זה יותר... יאללה, גו. ריפוי? מה זה? זה ריפוי? זה טוב. זה מרפא אותנו. תיקח את הבאה. אז זה לא מסוכן, כן? לא מסוכן. אוקיי. וואו, אוקיי, אני לא יודע אם זה עכשיו טוב. יאללה, אנחנו בקטע של חייזרים. צלחת מעופפת. עפים! לא, רגע, אני לא רוצה, אני רוצה להיות למטה. אאו. נופים. אוקיי, הפצצה הבאה נראית מאוד מלחיצה. Look at this. יאללה, שם, נראה לי זה פה. אוקיי, 3, 4, להתרחק. רגע, מה זה? גם לי. יראה לי טוטם, מה זה היה? היה כאן חור שחור. איך יוצאים מכאן? אומייגאד, תבינו שזה רק לבל ראשון, כן? אנחנו עדיין רק בהתחלה וסתכלו מה זה עשה כבר. וואו. טוב, בסדר. לא, אני לא ככה. זה פצצה מטורפת. אני הולך לקחת את הבא בתור, בקיצור. כן, אני... לא באמת ירד. לא, בוא כבר, לא צריך אוכל, אנחנו גם פצצות. יאללה. לקחתי את הלפני. לקחתי את שהשארתי לך את הפצצה אחרי זה. ולמקרה שנגמרים לנו, לא משנה. רומי לקחה הכל. טוב, מה שמים קודם? את הפלואו. לא. יאללה. את שלך. זה נראה כמו שיקוי קרח. משהו כפור, כן, זה בטוח. זה יורד. זה סתם... רגע. זה גרוע. זה סתם שם קרח. טוב, זה נורא. בסדר. פצצה הבאה. טינטי... שאני מחזיק ביד זה רומי, פצצה אצלי. שאצלי ואני מחזיק, זה נראה כמו טיל. אוקיי, בסדר. רגע, זה רק... רגע, אם אני אעשה ככה... להדליק טילים. וואו. אוקיי, בסדר. זה כאילו אם אתם רוצים להפציץ את חבר שלכם, זה טוב. קודם שלי הייתם. אני לקחתי את זה. טוב, זה נראה כמו שיקוי. אוקיי.
כן, קודם את שלך. ירד לי זה טוטם. באמת שיקוי, שלנו. כן, גם לי. אומייגאד, רומי, אנחנו צריכים להתרחק לאט לאט, כי הבסיס שלנו כבר קפוטה. אומייגאד. תסתכלו מה זה עשה, וזה גם מרילוד. יש כאן רעל, כאילו, משהו, זה פצצת זיהום. רגע, פצצת זיהום, בואי. למה טינטי? לא אומר כלום, זה השם של זה. טינטי בלבה. יאללה, לברוח. או שזה עדיף טוב. טוב, זה שם לבה, מאפן, אבל זה עושה פיצוץ די גדול. לקחתי צבא. זה מגניב. לקחתי צבא. נו, מה הפצצה הבאה? מה הפצצה הבאה? נראה כמו... רומי, יותר רחוק. לא, יותר רחוק, אני אומר לך. לדעתי, אנחנו עומדים לפוצץ את כל העולם, אני לא רוצה שיקרה משהו. יאללה, קדימה. אוקיי, להתרחק. אוקיי, וואי, זה שרף אותי. זה כאילו עוקב אחרינו. לא, הסתכלת, וואו. תסתכלו את הפיצוץ הזה. זה היה נראה כמו בלייז. יואו, מגניב. יאללה, איתה תיקח את הבא. אני עובד תיקח את הבא, לקחתי את הבא. טוב, פצצה הבאה. פצצה הבאה. יאללה. לא, רגע, אבל אני גם לוקח, שנייה. אנחנו פה ברמה הראשונה. ככה, זה לקחתי. יותר רחוק, רומי, לא משנה מה זה יהיה. רחוק. אנחנו עושים פה פיצוצים. מה מעניין בה? נו, יאללה, שים. אבל... אני אגלה? אוקיי. קדימה, שימי. אני שם? זה נשמע מפחיד. אוקיי. מה זה עשה? זה עשה משהו? רגע, זה עושה משהו בכלל? זה עושה. יאללה. אומייגאד! טוב, זה מהיר. אני לוקחת. לקי פצצה! זה פצצת לקי בלוק. לקי פצצה. אוקיי. משהו טוב. טינטי. זה פצצות לספוילרים. רומי, לא. לזרוק. להשאיר באינבנטורי. פצצה הבאה. אולי נעשה סרטון על לקי בלוקים. תכתבו בתגובות. יאללה, לקחתי את הפצצה הבאה. זה יכול להיות אחלה שווה. זה קודם היה. אני גם לקחתי. יש לי... נראה לי שזה קצת חזק. תראי רגע ביד שלך. תראי ביד. אומייגאד, זה גדול. רגע, רומי. לא. זה גדול בטירוף. זה נראה עצום. פה. יאללה. 3, 4. לא. 3, 4. גו. לברוח. זה מעיף כאילו פצצות על פצצות. אוקיי, זה נחמד. רון, מסתכלים על יש ביד? זה עשה פיצוץ, אבל וואחד פיצוץ. תן לי אחד לזרוק. יש לי פצצות נזרקות. איתן, תן לי אחד. קחי. יאללה. זה הפצצה האחרונה. רומי, השתקעת. את עושה פה חור בתחת לאדמה. טוב, זה די פצצה מטורפת, כי אם אתה זורק הרבה כאלה. לא להספים. מה את עושה שם? את חופרת מנהרות. טוב. את פצצת מכאן משהו? יופי. הולכים למגה. רגע, אני חייב אוכל. שנייה. קאט. יש לך מילה לקאט? תכף חוזרים. מילה לקאט? תכף חוזרים? מה אפן? איתן לוקח לעצמי אוכל.
אז חזרנו חבר'ה, חזרנו. יאללה, אני לוקחת כן, את חזרנו, המגה. לקחנו לנו קצת מידע. כי אנחנו במגה פצצות ואני לא רוצה, אז רומי, בגלל שאנחנו במטורפות אנחנו מתרחקים. יאללה. תקחי את זה, יופי. רומי, להתרחק. אוי. להתרחק. זה שנעשה איזה רחוק, עוד. הנה פה. יש פה סלע, אז החלטתי פה.